אלי אמיר נולד בבגדד ובגיל 13 ב-1950 עלה לישראל. נקלט במעברה ואחר כך בחברת נוער של עליית הנוער בקיבוץ משמר העמק. אלי אמיר הוא בוגר האוניברסיטה העברית בשפה ובספרות הערבית ובהיסטוריה של המזרח התיכון. בשנים 1964 עד 1968 בילה כמה תפקידים בכירים בענייני עלייה, קליטה וחינוך. בין השאר היה יועץ לענייני הערבים במזרח ירושלים במשרד ראש הממשלה, מנכ"ל הפדרציה הספרדית, מתאם החזרת יורדים בארצות הברית ומנכ"ל מוסדות עליית הנוער והסוכנות. משנת הלימודים תשמ"ז הוא מרצה לעתים באוניברסיטת בן גוריון. אלי אמיר הוא חתן פרס יובל ה-50 לעליית הנוער וחתן הפרס לספרות יהודית במקסיקו ב-1985 על ספרו תרנגול כפרות. ב-1994 זכה ספרו מפריח היונים לפרס שנת היובל לספרות יפה של עם עובד ובפרס על שם דוד סלה. אלי אמיר קיבל תואר דוקטור לשם כבוד מאוניברסיטת בן גוריון, מאוניברסיטת תל אביב וממכון ויצמן. אלי אמיר, בבקשה. תודה רבה. את הכל היא מנהלת, רק את המיקרופונים לא. לא, לא, אני לא יודע להחזיק מיקרופון ביד. לא, לא, אני כבר אסתדר מה מלא. אני ילד מעברה, לא אסתדר. זהו. זהו. שלום לכם. אני רוצה קודם לפתוח, להחזיר לפחות מחמאה אחת ללימור שריר, שהיא אישה מיוחדת. וגם סופרת מצוינת, זה עתה גמרתי לקרוא את סודות מרקש שלה. האמת היא שרק סופרת יכלה ליזום סדרת מפגשים כזאת, שאני רק אחד מהם. נתבקשתי לדבר על הרומן האחרון שלי, מה שנשאר. סיפור המסגרת של הרומן הזה הוא כך. דניאל דרורי, אדם בן 56, איש עסקים מצליח מאוד, אדם שהתחיל מכלום ובנה את עצמו למעלה, מקבל התקף לב. האיש הזה פעיל יעיל, מתרוצץ בחוץ לארץ, זולל וסובב, מעשן סיגרים, מה שאתם אומרים, אוכל את החיים. יום בערך אחד הוא מקבל התקף לב, והוא מקורקע בהדסה. ולמעשה פעם ראשונה בחייו יש לו זמן לחשוב על חייו, ומילא הוא לא יכול לעשות שום דבר. ואז הוא עושה את חשבון הנפש של החיים בתוך חדר החולים הזה, שהוא מעין פסיפס ישראלי. בחדר החולים שלו ישנו קודם כל 80 פלוס בר מצווה, יהודי בן 93, ניצול שואה, איש מדהים, שכל בוקר הוא קם ובערך בחמש, 4:50, הוא נואם נאום לחברת החולים בחדר. בדרך כלל הנאומים שלו הם על חייו, על ימי השואה ועל אהבתו הגדולה לאשתו. כשהוא הולך לחפש אותה, אז היא הייתה חברתו, כשהוא הולך לחפש אותה בהרי אורל, חניכיו מדממות, שיניו עומדות לנשור, רואה אותו רופא יהודי ואומר לו, אתה בסדר, תאכל שום וזה יעזור לך. הוא אוכל שום עד שהוא הופך להיות פצצת צירחון של שום, הוא מחפש את החברה שלו והוא מוצא אותה ומתנשק איתה חרף זה שיש לו שום, והיא מקבלת אותו והוא אומר, ואז ידעתי שיחיה, אחרי שהוא מוצא את האהבה שלו. יש לנו את בוני ירושלים. בוני ירושלים זה איזה יהודי קורדי מבוגר שנשוי פעם שנייה, שהבנות שלו ארבעת הגרציות באות כל בוקר לבקר אותו, מחכות בעצם שימות כדי שתירשנה את כספו,
והן רוצות שהוא יתגרש מאשתו השנייה, והוא מסרב לשניהם, והוא למעשה נהנה מאהבה מאוחרת עם האישה השנייה שלו. יש לנו שם את ולנטינו, ולנטינו זה טיפוס נהדר, מרוקאי, יש ביניהם גם כאלה נהדרים וכולי, יש פה מרוקאים, בטח ישחטו אותי אחר כך, אבל בחרתי גיבור מרוקאי סימפטי מאוד. הוא איש אומנות, מלמד בבצלאל, וכל יום באה אשתו בשעה 3 אחרי הצהריים, אשתו אפורה, עייפה, לאה כזאת, אין לה שום אנרגיות. היא באה, נשארת, רבע שעה, 20 דקות, מחפשת את האחות, שואלת שאלה כמה והולכת, שעתיים אחריה מגיעה המאהבת שלו. המאהבת שלו כמו שמש שמאירה את חדר החולים. כל החולים קמים לתחייה כשהיא נכנסת. מהר מאוד הם מנחשים שזאת המאהבת שלו. והוא חי, והוא איתה. כשהיא באה הוא מבריא מכל המחלות שלו. ככה יש לו סריה של פחדים ומחלות, אבל כשבאה הסיגל, האהובה שלו, הוא פורח לחלוטין. ויש לנו גם את דניאל דרורי, הוא מספר את הסיפור, וגם דניאל דרורי על מיטת החולי הזאת מבועת ונפחד מהמחלה שתקפה אותו פתאום, מהסיטואציה הזאת שהשתנתה, מהעובדה הזאת שהוא מספר לרופא שלו באיזשהו שוויץ, כמה הוא היה פעיל, כמה הוא נסע, כמה הוא בא, כמה הוא התמקח, כמה הוא ניצח בחיים שלו, והרופא שלו אומר לו, כל זה כבר היסטוריה. עכשיו אנחנו נמצאים בסיטואציה אחרת, הוא חולה לב, הוא צריך לעבור צנתור, הוא צריך לעבור טיפול. וגם הוא, איך לא, נזכר בשתי הנשים של חייו, באביגיל, שהיא מסתבר אהבת חייו, אין על כך עוררין, שאותה פגש על קורסת רופא השיניים. הוא היה סטודנט עני, והיה לו שכן עיראקי, צריך עיראקי בסיפור, אחרת הקהילה הזו תגרש אותי משורותיה, נתנו לו אבל מיינר רול, לא גדול מדי, והוויקטור העיראקי הזה הוא בחור הזה, שחיף, למרות שהוא אוכל טונות של אוכל, והוא מת על אוכל, מאוהב איך לא באישה נשואה עם שלושה ילדים, הוא קונה מכונית טרנטה בשביל להסיע אותם לאן שהיא רוצה והיא וילדיה, היא יכולה להעיר אותו בשלוש לפנות בוקר והוא יהיה מאושר. על כל שעה שהיא מקציבה לו הוא המאושר באדם, ובאיזשהו מקום הוא אומר אלוהים, הוא חוזר ממנה אחרי פגישה שהיא נתנה לו שעתיים וחצי, הוא יושב ומספר לדניאל, שעתיים וחצי הוא היה איתה, צימוקים ושקדים כמו שאתם אומרים, הוא אומר לו, שעתיים וחצי, כך וכך דקות, כך וכך שניות, אלוהים אתה מתאר לעצמך אם הייתה איתי יומיים, יום, יום ולילה, חודש, שנה, כל החיים. ככה הם החלומות שלו. ויקטור החכם הזה אומר לו, בשלב ההוא, אומר לו, אתם עם העברית שלכם. בעברית שלכם יש מילה אחת לאהבה. אני אוהב צנון ואני אוהב אותך. אז זה העניין זה. אצלנו בערבית יש אפילו שני לבבות, הוא אומר לו. לב אחד שהוא הקלב, קוף למד בית. הקלב זה הורידים והעורקים והפומפה וכל החרה הזה ברשונו, כן? זה לא המילה של הסופר, זה לשונו של ויקטור וכל החרה הזה אומר לו. ויש הלב הרומנטי, פועד. לא פועד. פועד, אתם שומעים את ההבדל בצליל? זה לב האהבה. כשבחור יגיד לאחת מכן פועדי, תדעו לכן שהוא אוהב אתכן על אמת. ובערבית יש הרבה מילים שמגבילות גם ללב וגם לאהבה. והוא אומר לו, אתם יודעים בכלל לאהוב? אנחנו יודעים לאהוב. תראה, אפילו יש לנו לב מיוחד לזה. 30 שנה אחר כך, כשהוא פוגש אותו, אחרי שהוא מקבל את התקף הלב, הוא אומר לו, כבר אז, כשזאת יעזבה אותך, נדפק לך פועד.
ורק אחרי זה נדפק לך גם הקלב, גם הלב של הבשר ודם נדפק, ושתדע לך שאם שני הלבבות לא בריאים, אי אפשר לחיות. אתה צריך להבריא גם את זה וגם את זה. דניאל מספר לנו על שתי אנשים בחייו. הוא לא היה דון ג'ואן, היו לו שתי אנשים בלבד. זאת אומרת, היה לו איזה ניסיון כושל עם מישהי לפני שהוא הכיר את אביגייל. במחילה הוא בא אליה ולא היה יכול לקיים את המצווה. וזה כישלון נורא לגבר בן 24. אי אפשר לסבול, כל החיים זה רודף אותך. ואחר כך הוא פוגש את אביגייל. איך הוא פוגש את אביגייל? ויקטור מביא לו ריבות שאימא שלו מכינה לו. ריבות פרחים, ריבות חצילים, ריבות מדהימות מכל מיני דברים שהאימא העיראקית מכינה. והשיניים של, של, של מיודענו, דניאל, הן מתקלקלות, ואומר לו, זה הריבות של אימא שלך, ואומר לו, טוב, תלך יש בית ספר לרפואת שיניים, איפה שידידנו, פרופסור בדרי עזאז, היה גם הדיקן. אז הוא אומר לו, מה? אני אלך שיתפל בסטג'רי? אז הוא אומר לו, גם אני וגם מפונק, לך לרופא שיניים רגיל. הוא רופא ללך שיניים רגיל, בולגרי, זה עולה לו 500 שקל, אין לו קרוש על הנשמה. והוא בא למרפאת השיניים, והוא פוגש את אביגייל. אני אקרא לכם קטע. זה המשקפיים הנכונות. בבית הספר לרפואת שיניים הופניתי אל מתמחה גבוהת קומה ששערה הרמוני ומבריק ועיניה כהות וחייכניות. פזילה קלה נראתה בהן, אבל זו הוסיפה לכן. במבט ממזרי הסתכלה בי, בחנה את פניי, את קומתי, את זרועותיי, הזמינה אותי לשבת על כורסת הקידוחים ופקדה עליי לפתוח את פי וצייתי. בזמן שסקרה את שיניי לא חדלה להביט לתוך עיניי ולחייך ולהמהם. לא יכולתי להעתיק את עיניי מכתפיה המוצקות, מזרועותיה, מידיה. תנועתן ריתקה אותי. בהבעה חמורה בחרה את שיניי. בוא נעשה צילום, אמרה. ואני הלכתי אחריה, ועיניי נצמדו אל מלאות גיבה ועגבותיה, אל תנועות רגליה במכנסיים השחורים. אחרי הצילום, ביקשה שאחכה כמה דקות. בוא נטפל במה שכואב. נעשה סתימה ואם תהיה ילד טוב, אולי נעשה עוד אחת. היא חייכה וליבי הוסיף פעימה. ביקשתי שתשתדל לא להכאיב לי. אני לא עומד בכאבים. את המשפט הזה שהוא לא עומד בכאבים, הוא מוכיח לנו אלף פעם לאורך הספר. הסברתי והגנפתי מבט אל החזה שלה, שהיה עטוף ברישול בחולצה לבנה מבהיקה. מגע ידיה היה רך ונעים. רופאים עדיין לא החלו לגונן אז על ידיהם בכפפות לטקס. יש לך ריח טוב, אמרה, וירחה השמאלית נצמדה אל ירחי, בגופה נדחק אליי, ומיד אחרי שביקשה סליחה מראש, החלה לקדוח לי בשן ובחלציי. ירחנה אליי עוד, וחשתי את הבל פיה על פניי, חם ורח ומרטיט. אני מחיבה לך, שאלה, ובכף ידי עשיתי תנועה שתמשיך, שלא תזוז, שלא תלך, שתשאר דחוקה וצפופה וקרובה לגופי ורחונה עליי, ולא היה אכפת לי שתמשיך לקדוח בכאבת נפשה. לרגע, בגלל הכאב, עצמתי את עיניי, ומיד פקחתי אותן והמשכתי להסתכל בה. קיוויתי שגם היא מעיפה בי מבטים תוך כדי הקידוח. קיוויתי שלא תירתע ממצב שיניי ותישאר צמודה אליי. ועוד ועוד ועוד. זאת הפגישה הראשונה, והיא קובעת אחר כך, היא נשארת איתו מעל למידה של הזמן, והמזכירה מעיצה בה שתסיים את הטיפול, והיא לא מסיים את הטיפול, והיא מבטאת על הפסקת צהריים, היא נשארת איתו. ואחר כך הם נפרדים, קובעים לו תור בעוד שבוע, והוא משתגע כל השבוע הזה, מתי הוא יפגוש אותה עוד פעם, ונראה מה קורה.
בפגישה השנייה. לאחר כל הימים שעברו, ומתוך הרעב הגדול שרעבתי אליה, הגנפתי שוב ושוב מבטים אל פניה. תהיתי אם היטבתי לזכור את תוויהן, אם חל שם שינוי בזמן שחלף. האם לא הייתה בפעם הקודמת יפה יותר? איש צעיר הייתי, ועדיין לא ידעתי כי פני האהובה עוברים תמורות בזיכרון, ולא רק פניה, גם צליל קולה. באור הניאון המאיר את קורסת הקידוחים, ראיתי את שערה ההרמוני, את הפזילה המצודדת, את החיוך הקורן, עד שרחנה אליי והרצינה והתחילה לחפור בפי ועל פניה הבאה חמורה של ריכוז. ראיתי את הכיפולים המדויקים של שרבול חולצתה הלבנה, את כפות הידיים הגדולות והחזקות, את הדריכות בעיניה. המראה שנצרתי בליבי והעצמתי קיבל שוב חיים. הנה היא מולי, האישה המצודדת הזאת שנפשי יוצאת אליה. הנה היא רוכנת אליי, ואני יכול לחוש את הבל פיה ואפה. לא רציתי שהטיפול ייפסק. ביקשתי בליבי שתתמיד החמימות הזאת של מגע ידיה, שיתמיד הבל נשימתה, שלא יתפוגג ריח המשמש שהדיפה, ושלא יתנתק ממני גופה. וכמה שמחתי כשהסתכלה בי, וחייכה את החיוך הממזרי המדיח, ואותה פזילה כלילה קרצה בעיניה. גמרנו עם הסתימות, נשאר לנו טיפול שורש ועוד בעיה אחת, אמרה והביטה שוב בתצלום וביקשה שיפתח את פי. למגע אצבעותיה נעצמו עיניי. אתה שוחק שיניים, אמרה. תגיד, את כל החשבונות שלך אתה עושה בלילה? מניין לי לדעת, אמרתי. אני לא יכול לראות אז את עצמי. מי שישנה איתך בטח יודעת. אין אף אחת כזאת. אז אולי כדאי שהיא תהיה, אמרה. אבל רצוי שהיא תבין בעניינים האלה. שמעתי את עצמי אומר, וחששתי שתזרוק אותי מיד לכל הרוחות, ולפחות תעניש אותי ותקדח בפראות בשיניי. ובמקום זה, צקצקה בשפתיה, והצמידה שוב את ירחה השמאלית אל ירחי. ומה יעשה עם החבר שלי, אמרה? ליבי נפל, ורק מגע ירחה אושש אותי. שלא תיענה לכם טעות. עוד על הקורסה הזאת בהמשך, אני פשוט לא רוצה להלאות אתכם, זה לא שלהלאות בשעת צהריים כזאת, להלהיץ את היצר, זה לא בדיוק בריא, במיוחד שאתה בעולם של הרצאות. עוד על השולחן בשעה הזאת, בסוף הטיפול, היא נותנת לו את הכתובת שלה ואומרת לו לבוא בשמונה בערב. והוא יבוא אליה. עוד איך יבוא אליה. ואת השאר תקראו בספר. והרומן הולך וחוזר אל אהבה, ואחר כך מסתבר לנו שבעצם אביגייל זאת היא לילית. היא לילית. היא האישה המינית, הטורפת, חסרת כל המעצור, מלאת התשוקות, ויחד עם זה גם מטורפת בהתנהגות שלה. זאת אומרת, היא נקרעת מבפנים, קודם כל בין אהבתה החדשה לדניאל, ואין צל של ספק שהיא אוהבת אותו אהבה ענקית, והיא לא יכולה להתנתק ממנו, למרות שהיא עושה כל מאמץ להתנתק ממנו, כי יש לה מחויבות לחבר שלה, והחבר שלה השני שונה לחלוטין מדניאל, שני הפכים בשני הצעירים האלה. ואנחנו לאט לאט לומדים לדעת מי היא ומה היא ומה היא סוחבת מעברה ומחייה, ואנחנו לומדים לדעת גם עליו. וכמובן הרומן הזה מסתיים לא טוב, כפי שאתם, אני מניח, ניחשתם. והאישה השנייה היא ניצה, היא אשתו. ניצה היא טיפוס אחר, ניצה בת מושב, ישראלית, תכליתית. בפגישה הראשונה ביניהם היא אומרת לו, אין לי זמן לפלירטים. אני אל תחפש אצלי זה וזה וזה. אני אישה תכליתית. ואכן, כבר אז היא מתחילה לדאוג לו לעבודה, היא דואגת לו לסחירת בית ולהתמקח עם בעל הבית על המחיר וכו'. אישה מעשית, בת מושב, סוציאליסטית מטורפת, כמו אבי האיש השומר הצעיר בפולין, ממושב בצפון הארץ.
ובאותה תקופה הדבר הזה מתרחש סמוך למרד בוואדי סליב. אביה שומע על המרד בוואדי ונוסע לוואדי סליב בחיפה לראות מי הם האנשים ומי הוא המנהיג דוד בן הרוש, ואחר כך גם לוקח את הבת שלו ניצה, ובעצם הפגישה שלה עם בן הרוש מעצבת את חייה, כי היא מחליטה להיות עובדת סוציאלית ולטפל בבעיות של פער ומצוקה ושוויונות, זה נרמז בספר. ואין להם ילדים, בערך 10 שנים מחזיקה אהבה ביניהם והחיים הטובים, החיים המאושרים יחסית נאמר, ואחר כך החיים מתחילים לאט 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 לשקוע ולהאפיר בין השניים, והיא נסוגה ומתמסרת יום ולילה לעיסוקיה, והוא מתמסר יום ולילה לעיסוקיו, עד שהם מוצאים את עצמם במיטות נפרדות בבית אחד, למעשה כשני אנשים זרים, וזה מצבו למעשה כשהוא בא להתאשפז, ואז הוא חייב לעשות החלטות. עכשיו, הספר, רוב הספר מתרחש במחלקה הקרדיולוגית בהדסה, ושמה כל העלילה נשמעת, וכמובן יש מערכת שלמה. בהתחלה חשבתי אולי לקרוא קטע מזה, אולי לימור תקרא אחר כך לטובת הסטודנטים של בית ספר לרפואה, בסוף הגעתי למסקנה שכדאי לכם לקרוא את הספר באופן אובייקטיבי לגמרי, כי אני מדבר שם לא מעט על מערכת היחסים. קודם כל, איך אדם רגיל כמוני רואה רופא, מה הוא בעיניו? רופא זה אלוהים, הוא מסוגל להבריא אותך, הוא מסוגל להחיות אותך, הוא מזהה את המחלה שלך ונותן לך כדור או זריקה או דבר אחר, וראה פלא, אחרי זמן מסוים אתה מרגיש יותר טוב, אתה בא לכירורג והוא מנתח אותך, ובהתחלה אתה קרחצן כלום זה, ואחרי שבוע שבועיים אתה מתאושש וחוזר לחיים שלך, והרופא מקבל איזו עוצמה אדירה בעיני האדם, גם מי שנדמה לו שהוא מבין משהו ברפואה, כי הוא האיש שקורא את הסודות של הגוף, והוא יודע לאתר את החולי, והוא יודע גם לתת לנו מזור. והסיפור הזה מתבטא לאורך הספר. ומצד שני, הרופאים עצמם, איך הם נראים, מה זה ביקור חולים במחלקה, איך החולה רואה את חבורת הרופאים נכנסת בחלוק הלבן, ויש תמיד איזה רופא סניור, והם עוברים ממיטה למיטה במהירות מסחררת, והרופא הבכיר ממלמל משהו לאחות או לאחד הרופאים, ואף אחד לא מבין למי הוא מתכוון, וכל חולה חושב שהם פסחו עליו ושכחו אותו, והוא נותר מתוסכל, ואחר כך מתחיל הטררם של היום, תלך לסיטי, תלך לצילום, תעשה בדיקת דם, בא החרדי לשאתה תשים תפילין, ובא מי שמוכר עיתון, ובא אמו ובא אביו, ובאו המבקרים, גדשו לך את החדר, נהרס לך היום, אתה לא ישן בלילות, ואתה דואג. בית חולים הדסה, לא להתחרות בכם, עורך ביום ראשון הזה, כנס עם 200 רופאים שבו ידבר פרופסור לוטן בראש מערך הלב שם, והמנהל המחלקה לפסיכיאטריה, למה אל תשאלו אותי הפסיכיאטריה, ועבדכם הנאמן על הספר. ויש בספר מערכת השלמה הזאת של הלהיות חולה, הלהיות בבית חולים, שמה להגיד לחולה, איך לספר לו שהוא חולה, איך לספר לו על המחלה שלו, כמה לספר לו, באיזה מידה, האם בכלל להאמין לחולה שמבקש ממך שתגיד לו את הכל, קדחת המערות. אף אחד לא רוצה שתגידו לו, יש לך סרטן ובעוד 3 חודשים תמות. לא. ואף אחד לא אוהב שיספרו לו כך או אחרת. אז איך אני מספר לו? והחולים עצמם, מתוך הסיפור עצמו, מתגלה לנו לאט לאט כל המערכת הזאת, בין חולה לרופא, בין החולים בתוך עצמם, ההתייחסות שלהם לבדיקות שעושים להם, וכל הסיפור הזה מסופר לנו. אגב,
פריסת השטיח הפרסי הזה של הרומן של החיים של הגיבור. עכשיו, הרומן מתרחש בשנות ה-60, שזוהי השנה 1964, ירושלים, גבעת רם, הדסה, כל ירושלים, עיר של רחוב אחד עם סוף, עיר קטנה ואנשים במעט, עיר מאוד אינטימית, החרדים לא שליטים בה כמו שהם שליטים בה היום, אין לה 250,000, 300,000 ערבים בירושלים המזרחית, לא עיר תמנונית גדולה ומלוכלכת שאין לה מרכז וכל כולה חופרים את הקרביים שלה עם הרכבת המטומטמת הזאת, הרכבת הקלה, הרכבת הכי כבדה שהיה לי בחיים, זה מה שהם עושים עכשיו. והירושלים הזאת שאיבדה את כל האינטימיות ואת כל מה שהיה לה בשנת ה-60, ואם תרצו, היה לי רעיון טלוויזיוני עם תום סגב על הספר, אז הוא אומר, אלי, כתבת אליגוריה על מצבה של מדינת ישראל, ישראל בשנות ה-60, צנועה, אידיאליסטית, קטנה, חזקה, לבין ישראל של שנות ה-2000, בעצם חולה הלב הוא המדינה, החברה כולה. וזאת היא אליגוריה על החברה הישראלית, של מה שהיה אז ומה שישנו היום. וכמובן, סופר לא מכחיש דברים כאלה, מפני שזה מוסיף לו עילה, אז הוא לא מכחיש, הוא אפילו מצטט אותם. אנחנו עוסקים בספר בבעיית הגיל הכרונולוגי והגיל הפנימי. כל פעם שאומרים לי, לעזאזל, זה כתוב בספר, שאני עברתי את ה-70, אני רוצה לזרוק עליו נעל. סבי עליו שלום, שהיה שייך אל משייך, זה שייך כל השייכים, והוא היה לבוש תמיד כמו שייך בעיראק, והוא שפט בין ראשי שבטים מוסלמים. לא, סבי היה יותר יפה. הרב... והוא לבש לבוש של הערבים, הרב עובדיה לבש לבוש של הרבנים הספרדים הירושלמים. בקיצור, הסבא הזה שלי הלך לעולמו בן 102. הוא אהב את סבתי אהבה מטורפת, ואולי החוויה הכי יפה בחיי הוא איך היה מחזר אחריה בגיל 100, בגיל 101, והיה קורא לה סיניורה, והיא גם היא הייתה יפהפייה, והיה לה קול נעים וקול מרגיע, זה לא יאומן. והסבא הזה שלי הושפז בגיל מאוחר, ובא אליו הרופא ואומר לו, סבא, בן כמה אתה? אז הוא אמר לו, הנני עלם בן 85. אז אני הנני עלם בן 17. אבל כל הזמן הבת שלי יש לה יום הולדת עכשיו, היא בסך הכל בראשית שנות 30. אז בדרך מירושלים לפה, אני מטלפן לשאול מה שלמה, אז אומרת לי, אבא, מחר יום ההולדת שלי, ובוכה לי בטלפון 5 דקות. יא בנתי, מה קרה? אבל זה אגב אופייני, כי גם אני בוכה בימי על זה. אומרת לי, עברה עוד שנה, אבל אמרה לה, בתי, את רק בראשית שנות ה-30 שלך, את מתארת לך מה אבא שלך המסכן מרגיש. אבל הפער הזה של הגיל הכרונולוגי לבין הגיל הממשי שלנו, לא הממשי, של מה שאנחנו מרגישים, הלא מטריף את הדעת. הנשמה נשארת צעירה, רומנטית, כותב אחד המבקרים שיהיה לי בריא, איך יכול להיות שקטעים אירוטיים וסיפור אהבה כל כך חזק ואירוטי, נכתב על ידי בן אדם שהוא עבר את ה-70, זה ממש מביך. אבא שלך ואימא שלך מביך. אני מביך? אני מביך, אני צעיר יותר ממך. אז על מה אתה מקשקש לי מביך? אני כותב את זה בשפת הלב שלי, או בגיל הפנימי שאני חש, לא בגיל הכרונולוגי שלי בכלל. ואני נסוג לי שם, ואני שואב משם כוח ועוצמה, איפה החיים? החיים זה עכשיו? לא. כי עכשיו תראו אותי מבקר מפעם לפעם בקופת חולים, עד שאלו אותי מה אני עושה שם, יש שם פקידה נחמדה, אני בא לראות
איך היא נראית, אולי תזכה אותי בחמישה, שישה משפטים, וכולי וכולי. לבין אותו נער, או לבין אותם אנשים צעירים, כשהייתי סטודנט כמוכם, איפה היה הראש שלי ואיפה זה. עכשיו, אני רוצה לסיים, אני חושב, מה קרה, מה נהיה? נו באמת, מוצא חן בעינייך, אה? לא, היא קודם היא תפסה אותי, יאללה, אסתור, דבר ככה, תעשה ככה. אז כמה זמן את נותנת לי לחיות? לא, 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 לא. מה? תני להם לשאול שאלות, זה אתה עוררתי אותה משינה, בואי נעד, שאלי את, מה קרה לך? אני יכול לדבר עד מחרתיים, אני רוצה לדעת מה הם רואים. שהם ישאלו שאלות. מה שאתה באמת? שהם שאלו שאלות, שהם יגידו מה הם רוצים וכו' וכו'. עכשיו, הסיפור הזה של האהבה, ואני אומר את זה לכל האנשים בכל הגילאים פה, בספר אני מנסה בעצם לשאול את עצמי דרך הגיבורים האלה, איך זה שאהבות גדולות נשמטות לנו מהיד, במרבית המקרים. במרבית המקרים. באמת יש מקרים נדירים שבהם זוג מצליח לשמור על אהבה. קרה להם נס, אלוהים נגע בהם. אבל אלוהים לא נוגע כל כך הרבה כי הוא עסוק בעיסוקים אחרים. עכשיו, אבל רובנו, בצורה זאת או אחרת, בשלב זה או אחר, אנחנו שומטים גם את האהבות הגדולות שיש לנו. והאהבה נשמטת והיא מתגלגלת על הרצפה ואף אחד לא מרים אותה או אף אחד גם לא עושה מאמץ לשמור עליה שהיא בעצם המצרך הכי יקר והכי חיוני לאדם בחיים והוא לא עושה מאמץ לשמור את האהבה. כמו שאביגיל, הוא הורג את עצמו כדי לשמור על האהבה הזאת והיא מעדיפה להתחתן עם מישהו שהוא אנטיטזה לא ולא מהטעמים שלה ואפשר לכבד אותה ואפשר לא לכבד אותה, כן? וכל חייה, כל חייה הוא מתייסר שהיא נשמטה לו וכל חייה היא מתייסרת שהוא נשמט לה. אבל גם שאר הגיבורים נמצאים פחות או יותר באותו מצב. גם כשחושבים על אשתו ניצה, על 10 השנים היפות ועל הסיפור שלהם שהוא התחיל באהבה, לא אהבה מוטרפת ועזה כל כך ויצרית כל כך כמו אביגיל, אבל בהחלט אהבה של בני אדם, הרי לא כל אחד קוראת לו אביגיל כזאת באמצע הדרך, ולא לכל אביגיל קורא דניאל באמצע הדרך, שגם הוא היה מטורף בדרכו באהבה אליה, ואיכשהו הצליח להחזיק אותה עד ליום החתונה. לילה לפני החתונה היא עוד ישנה אצלו. אז הסיפור הוא של איך קורה לנו שאנחנו שומטים את האהבה מהחיים שלנו. וכל הזמן כאילו מחפשים אחריה, אבל כשהיא ישנה אנחנו לא יודעים טוב, לא יודעים ממש לשמור אותה. וגם שאלה, שאלת חשבון הנפש. אנחנו בחיים, אולי אני אקרא לכם קטע צ'יק, קטע צ'יק. כל חיי, זה דניאל אומר בבית החולים, כל חיי היו מרוץ מטורף, מעולם לא היה לי זמן לחשבון נפש. אולי פחדתי להיעצר ולהרהר פן אגלה דברים שמוטף שלא התגלו. עכשיו בבית החולים רציתי לעשות סדר בכל פיסות חיי, כקטנות כגדולות. הבנתי שהזמן דוחק. כשמלאו לי 40, שמחתי בגילי ובבשלות שבו. ונדמה היה לי שכל חיי עוד לפניי. כשמלאו לי 50, התעצבתי שעיני חמק לו עשור נוסף, ולא שיניתי דבר באורח חיי. עכשיו לקראת שנתי 60, ממלאים אותי פחדים מפני בגידת הגוף. ועוד קטע שהוא המשך לו, אבל במקום אחר. הזמן, הרבה שנים משמימות היו לי. לא כל מה שעשיתי היה מתוך בחירה.
נגררתי והתפשרתי וצברתי מחויבויות והייתי כאסיר שמאזק את עצמו במו ידיו. הגיע העת לקחת את גורלי בידי ולבחור בחירות נכונות. הזמן הסתחרר וחמק ממני, ופתאום אני בן 56 שוכב במחלקה לחולי לב בהדסה. מה השתבש בדרך? איש לא לימד אותי איך לחיות את החיים האלה. איש לא הכין אותי לקראתם. ומי יכול לעשות זאת? וכי אבי ואמי ידעו לחיות? על מי אלין? לו ניתנה לי הזדמנות נוספת, הייתי חי את חיי בדרך אחרת. הרי את החיים שיכלתי לחיות, לא העזתי לממש. במשך כל שנות ילדותי ונעוריי, הטיפה לי אמי ללכת בתלם, ונעניתי לה. אבל התלם הזה לא הוליך לשום אושר. ואולי אפילו מי שנראים מאושרים, כזאת מחשבה עולה עכשיו בראשי, רק מרחוק הם נראים. ועוד קטע קטן. כל מה שעשיתי בחיי, כל מה שלמדתי באוניברסיטה, כל ההשתלמויות בראיית חשבון ומנהל עסקים, כל הקורסים והסמינרים, הוועידות בארץ ובחול, כולם נועדו לצרכים מעשיים, ואף פעם לא למדתי משהו למען העשרת הרוח. רציתי ללמוד לנגן, ולא למדתי. אהובים עליי מאוד צלילי הבנג'ו. תמיד מילאו אותי שמחה, אבל לא עשיתי אפילו מאמץ קטן ללמוד לנגן. וגם תחביב אחר לא אימצתי לי. לא עשיתי שום שינויים בחיי. וכדברי ניצה, אף פעם לא שאפתי לחולל מהפכה או שינוי, אבל האם ניצה טובה ממני? גם היא שקועה עד צבר בעבודתה. וכבר שנים אינה מצליחה להתפנות ולהשלים את הדוקטורט שחלמה עליו בנעוריה. וגלאובך, זה השותף הבכיר בחברה שלו, הוא תקוע כל חייו בחברת ההחזקות, תקוע גם עם אשתו הפרופסורית למקרא, כמו שאני תקוע איתו ועם העובדת הסוציאלית שלי. שני אנשי העסקים מצליחים, שמתמודדים בעבודתם עם לא מעט סיכונים, מתנהגים כסריסים בביתם. הרי אני חופשי לכאורה לקום וללכת, ולמעשה אני נוהג כעבד שמסרב לצאת לחופשי. כאן על המיטה הזאת מוקף חולי מכל עבריי, אני מבין כי החיים לא מחכים לי ולא יחכו, ואם לא ידע לאחוז בהם, ישמטו מידי. הסיפור הזה של לעצור ולעשות חשבון נפש, תראו, אני אגיד לכם משהו אישי מאוד. בימי נעוריי, כשהייתי באוניברסיטה, לא, כשהמשפחה הייתה במעברה, שלח אותי אבי לירושלים, כי יום אחד הוא אמר, אין במעברה בית ספר תיכון, מה יהיה עליך? תיסע לירושלים, תתחיל לעבוד, תתחיל לעבוד, תמצא לך איזה עבודה, ויש בתי ספר הערב בירושלים, ותלמד, תעשה תיכון, ותמשוך אחריך את האחים שלך. אהבתי את אבי מאוד, ואני לא צירפתי לו מעולם, ובאתי לירושלים, זה סיפור הרפתקאות לרומן, והתחלתי לעבוד כנער שליח במשרד ראש הממשלה בתקופתו של בן גוריון. וכל יום ראיתי את בן גוריון, לפעמים פעם, לפעמים פעמיים. הייתי מביא להם את הדואר, וכל המשרד היה לשכה קטנה. ואת כל הממשלה, ואת כל השרים, ואת כל האמו, ואת כל האביב, פתאום נקלעתי לתוך מקום. ולמדתי בבית ספר הערב, ומשכתי את האחים, והבאתי את המשפחה לירושלים. מה הייתה השאיפה בעבודה? לחפש מקום עבודה עם קביעות. דבר שהיום אתם לא יודעים מה זה אפילו, כי איש לא מקבל אתכם לקביעות. למה קביעות? הקביעות נתנה לנו העולים חדשים, חסרי כל ביטחון. בסוף החודש יש משכורת, לא חשוב כמה. אתה יש לך מקום העבודה, יש לך לאן ללכת כשאתה קם בבוקר, בסוף החודש יש משכורת. אני עשיתי 20 תפקידים בממשלה. הגעתי להיות מנהל כללי בסוף.
והגעתי להיות לטופ של הקריירה. דרך אגב, זה היה ברור לי לגמרי. כשהייתי נער שליח, הייתי מסתכל על טדי קולק, שהיה המנכ״ל של המשרד. לא אמרתי את זה לאיש, כמובן, שהיו צוחקים עליי. נער שליח, נכון, נחמד, עם שיער, יפה אפילו, יש מסמכים. פתאום הוא רוצה להיות מנכ״ל כמו טדי קולק. אבל אני אמרתי לעצמי, חבר הסתדרות, הייתי חבר הסתדרות, נשארתי. חבר הסתדרות, אתה תהיה פעם מנהל כללי. תחשוב כמו מנהל כללי. הייתי קורא את המכתבים שהוא מקבל, והייתי שואל את עצמי, מה הייתי עונה אם אני הייתי עכשיו טדי קולק במקומו? והייתי מתמרן אותי לחשוב בגדול. היום שאני חושב על עצמי, אני אומר, מה עשיתי? אתם יודעים כמה שנים עבדתי, אני לא אגיד לכם. זה לא יאומן. ולא היה לי כוח יום בערך אחד לקום ולהגיד, לעזאזל, כבר היית סופר, תשליך את הכל מאחוריך, שב תכתוב, תקרא, תסתכל על החיים. עשיתי המון מהפכות. אל תאמינו לכל מילה שאני אומר. אבל הצורך הזה להיות קבוע כדי שיהיה לי ביטחון כלכלי, ריתק אותי יותר מדי זמן לדברים האלה. והקדשתי לאדמיניסטרציה המחורבנת של ניהול כל כך הרבה אנרגיות. היום בפרספקטיבה זה היה מוצדק? לא. זה היה הכרחי? אולי כן, לביטחון של הבן של העולה החדש, שלא היה לו כלום, שהוא יגיע לעמדה ויהיה לו פנסיה ויהיה איש חזק בתוך חברה של מהגרים, דבר שלא היה לו. אבל היום הייתי חוזר על זה? לא. מבטיח לכם שלא. היום אני מעריץ את אלה, מביניכם אפילו, את הבן שלי. איזה קביעות, מה הקביעות? הוא עשה לו, היה קצין בחיל אוויר, סיים תיכון יפה מאוד, עבד קצת, נח, נסע לדרום אמריקה, טיול ארוך, מסתובב בעולם, חזר, לא יעשתי אף פעם להגיד לו תלמד באוניברסיטה כי קינאתי בו. אמרתי ברוך השם שיש לי בן שהוא עושה את מה שאני חלמתי לעשות ולא עשיתי. עכשיו הוא שנה שנייה בלומד כלכלה באוניברסיטה העברית, ולאט לאט הוא ירתום את עצמו לעול, אחר כך הוא ירצה לעשות אמי, הוא רוצה לבוא לעשות בתל אביב דווקא את האמי, כי הוא אוהב לגוון את החיים שלו. אבל לא, הוא לא מוטרד מהבעיות שאני הייתי מוטרד בגילו. יחי ההבדל הקטן, הוא הבן של אלי אמיר. יש מי שידאג לו. אבל אני מאוד נהנה מהפילוסופיה של החיים שהוא מסגל לעצמו. והוא כל הזמן אומר לי את מה שכתוב במה שנשאר. אבל אני כל הזמן מתלבט להחליט את ההחלטות הנכונות. אז אני אומר לכם, גם אנשים בכל הגילאים פה, כן? תעשו הפסקות ותחשבו, תתבודדו, תברחו, אל תסעו עם החברה שלכם, לבד. כי לבד, לא, יומיים שלושה. חבר'ה, יומיים שלושה, אפשר להיפרד. כן? בסדר, תעשו עם החברות, אז תעשו חשבון נפש מחובר. אבל תהיו קצת עם עצמכם ותקשיבו לקול הפנימי שלכם. הקול הפנימי לא משקר. הקול הפנימי אומר לנו את האמת. לא תמיד אנחנו מעיזים ללכת בעקבותיו. כל כך הרבה אילוצים יש מסביב ולחצים שיש מסביב שהם סותמים את הקול הפנימי. לא נותנים לנו לחוש ולהקשיב, להאזין לו רב קשב. אבל הקול הפנימי הוא האני האמיתי שלנו. והספר הזה, מה שנשאר, הוא חותר לכך. זאת אומרת, כל החולים שם, דרך אגב, עושים את חשבון הנפש הזה. ולפחות שניים מהם מסיקים מסקנות.
ויוצאים בצעדים. זה ולנטינו ודניאל עצמו, שהוא על פניו נראה גבר חלש. הוא לא מצ'ו. הוא לא בא זה. הוא אדם זהיר, מוצלח, ולוקח הרבה זמן עד שהוא עושה איזשהו שינוי בחייו. והטלטלה הזאת של פחד המוות והמחלה והאשפוז מביא לו את הטלטלה שמביאה אותו לחשוב על החיים, ואז הוא מחליט שהוא משנה כיוון, והוא משנה כמה וכמה דברים בחיים שלו. ואני מתאר לעצמי שאילו הייתי כותב המשך לסיפור שלו, הוא היה הרבה יותר מאושר מאשר בגלגול הזה. אבל מה? עשיתי איתו חסד. הוא רק בן 56. החיים לפניו. הוא יכול אפילו עם קצת מזל למצוא מישהי שתעשה לו גם ילד. שתביא לו ילד. מה שהוא רצה כל כך מניצה, אפילו לאמץ ילד היא לא הסכימה. מטעמים שלה. אבל נתתי לו הזדמנות. אז אני בא אליכם גם בשם הרומן הזה וגם בשם ההזדמנות הזאת. וכשתקראו את הרומן, קראו אותו לאט, כי מה שהורג אותי זה שאנשים שאומרים לי, גמרתי אותו בשלוק אחד. שלוק שישתה קפה, שישתה תה קר. שלוק זה לא זה. כי יש בו הרבה מלכודות של לחשוב. אז לקרוא אותו ולחשוב מה קורה עם כל אחד מהגיבורים ובכל סיטואציה. ואולי גם לנו יהיה תיקון. בספר יש כמה אנשים שעשו את התיקון בחיים. יש שם זוג נפלא, הזוג גליל, שהוא גם כן ארכיאולוג, שהם עשו את התיקון של החיים, והחיים שלהם, מה שנקרא בימינו, השתדרגו מאוד. אני חושב שאני אשים פה נקודה ברשותך. ועכשיו, מה? אתה רוצה לספר? מה שאת רוצה. רוצה שאני ארקוד? לא. טוב. השיחה שלנו תתמקד בכמה מישורים, אבל להיות ואנחנו בפקולטה לרפואה, לא תאמין, אני אחזיר אותך לרפואה ולחשיבות של הזיקה בין האדם, אדם לרעהו, ובין החולה לרופא. ולא תאמין לאן הגעתי. ואולי אפילו תגיד שלא התכוונת. על חשיבות הדיאלוג האנושי מדבר מרטין בובר, סופר, הוגה דעות, אנתרופולוג דתי, יהודי יליד אוסטריה, בספרו "אני אתה". הגותו מיוסדת על ההנחה שבני האדם עשויים ליצור את עצמם בכל רגע ורגע באמצעות דיאלוג משותף של האדם. האדם נעשה אני בעתה. הווה אומר, אין לאדם אני ממשי, אלא רק שהוא יכול לומר בכל יכולתו אתה. עכשיו, את הנושא הזה אני מעתיקה ליחסים בין רופא וחולה, ותכף אני אסביר לך איך זה מתייחס לסיפור המופלא שלך. שואל מרטין בובר, כלום יכול הרופא עסוק מאוד בעבודת יומו לכנס באמת את הכוח הדרוש להגשמת הדיאלוג הזה לגבי כל חולה וחולה, היחסים של אני אתה? כלום אין החולה נהפך בעל כורחו מעתה למקרה אלום שם שהוא קורא לו לז. וזה. ומה אני רואה בספר שלך? בספרך מה שנשאר? יחסך אל הרופאים מעלה את הרעיון הזה. גם הוא. אבל בצורה אחרת, בצורה אופיינית לאלי אמיר. מנקודת מבטו של החולה המאושפז, הרופא נראה מאוד מרוחק. והפעם אני אצטט אותך. הרופאים בני אלים שבוחנים כליות ולב, ובידם לאתר את החולי ולחלותו. זה מחד, אבל תראה מה שאתה כותב. אתה מתאר את הרופא ואת הסטאג'רים והמתמחים ואת ביקור חולים, בביקור כזה שהוא מאופיין חוסר יחס אישי מוחלט לחולים. אני מצטטת מעמוד 66. הם נכנסים בקבוצה, ממהרים תמיד, הזוטר שביניהם מרצה במהירות על מצבו של החולה, השאר מאזינים ועיניהם כבר משוטטות הלאה אל החולה הבא. לעולם לא תדע מה הם חושבים ולאן ירחף מבטם, ואתה חושש תמיד שמא יפסחו עליך. וגם על האחיות שבביקור החולים, אתה לא חוסך מהם את הביקורת. ולא תדע אם בך הן עוסקות, או בקודמך, או בשכנו. נראה כי החולה בבית החולים שרוי בחוסר ביטחון בשל יחסו של הצוות.
האם כך אתה באמת רואה את יחסי חולה ורופא? היית פעם בבית חולים? התנסית בזה? תראי, ומעניין, אתמול הייתה לי שיחה מקדימה עם שני הפרופסורים שאני מופיע איתם ביום ראשון. וכמובן הם שמו לב לקטעים האלה, והם אמרו לי שהם מתלבטים כל הזמן בשאלת היחס שלהם לחולה, ומה החולה רואה בהם. עכשיו יש פה טרגדיה. הטרגדיה היא שרופא בבית חולים למשל, או רופא בקופת חולים, מקבל איזה 30 קליינטים. רופאת המשפחה שלי מקבלת ליום 30 קליינטים. יש ביניהם 10 משוגעים, ויש ביניהם 5-6 שמבקשים תשומת לב, שמישהו ישמע אותם, לא חשוב על מה. ויש כמה אנשים שבאים לגמור עניין וללכת מהר. עכשיו היא לעולם לא מסוגלת לעמוד בלוח הזמנים שקופת חולים קבעה לה לכל רופא. עכשיו מסתרך תור, חכים 5-6-7, מתקוטטים ועצבנים ביניהם. אלוהים ירחם, הרופאים היום סגורים בחדרים עם כפתור בשביל לפתוח את הדלת, אין לך גישה חופשית אליהם. זאת אומרת, המערכות שמנהלות את זה, ובמדינה המופרטת הזאת, הנוראה כבר, כל מערכות השירותים שלנו הפכו להיות בלתי ניתנות לגישה. המענה הקולי הזה יכול להטריף את הדעת, כי זה חוסך להם פקיד או פקידה או חמישה. אני לא רוצה להיכנס לסיפור הזה. זה לטרף, הדעת נטרפת. אתה לא מגיע למענה אנושי שיגיד לך, תעשה כך, אבוד. אתה מוותר כבר על טיפול, על כל דבר. וככה זה הולך, אתה הולך לדואר הזה, לכל הרוחות. נתנו אותו לבזק, הפריטו אותו, שיחנקו. אתה צריך לעמוד שעה בשביל לקבל חבילה. אתם יודעים כמה ספרים שולחים לי, אני לא מוציא אותם בכלל. לא מוציא אותם בכלל. שאלו אותה, שלחה לי ספרים. לא, מה אני אלך לה? אני אעמוד שעה בתור? אחזור, הלך לי יום עבודה של כתיבה. כתיבה מצריכה שקט פנימי וריכוז. כל דבר כזה מרגיז אותי. גמרתי, הלך לי יום. יש לי ימי עודף לעשות. אותו דבר אתה בא לבית חולים. יש שם קטע שאני מתאר את הרופא הנהדר הזה, דוקטור מורן, שהוא, אין לו זמן לאכול סנדוויץ', אין לו זמן בכלל משהו לעשות, וקוראים אותו למיון, ופה יש מקרה דחוף, הוא הגיע למחלקה, אז במיון יש משהו עוד יותר דחוף, הוא הגיע לפה. המערכות לא מאפשרות גם איזה נינוחות כזאת בטיפול באחר. עכשיו כשאדם חולה רק הוא מעניין את עצמו, והפסיכולוגיה שלו, והמחלה שלו, והפחד שלו, כן? יש שם מקרים בחדר החולים הזה, שכשבא ולנטינו, והוא איש מקסים, דמות מקסימה ברומן, ודניאל שוכב מולו. אז כל יום נתתי לו עמדה אסטרטגית, כי סיגל בא, מה אני אשים אותו בפינה, הוא לא יראה את סיגל, שהיא כל פעם שהיא באה מוציאה לו שני קוביות שוקולד לבן, ודניאל מת לבדל לנגיעה של למה שוקולד לבן. ועכשיו הוא חולה ככה, יש לו, היו לו כמה התקפי לב, היו לו כמה צינטורים, וגם קיבל סטרוק. עכשיו דניאל היה לו רק התקף לב אחד. אז הוא בהתקף הלב הראשון, כשהוא בא לשם, עכשיו נפל לעולם. פתאום הוא שומע שדניאל יש לו זה וזה וזה. אז ברוך השם, אני בסדר, יש לי רק מחלה אחת, הוא יש לו 4-5. אתה מתחיל לקבל פרופורציות גם לגבי החיים ומה שקורה. זה לא שאתה חושב עליהם מחשבה רעה, אני לא איש רע. פעם אמר לי מישהו, אלי, אתה רוצה להיות סופר טוב, תהיה רשע. תראה את אגדון. אגדון היה רשע. אני מצטט, לא אני, אני אתן לכם את השם של האיש, הוא כבר מת. אמרתי לו, אם ככה לא יהיה סופר טוב, כי אני לא יודע להיות רשע.
אני לא יודע להיות רשם, כן? אין בי את זה. אז זה לא מתוך רשע, אבל מתוך אובזרבציה, מתוך זה שאתה רואה את הסיטואציה שיש בה גם את הטרגיות של שני הצדדים. החולה רואה את הסיטואציה מנקודת מבטו שלו. אם את הספר הזה יכתוב דוקטור מורן, הוא יראה את זה מנקודת המבט שלו, נשמע סיפור אחר לגמרי. בטח שאת יכולה, כל מה שאתה רוצה. אני מפחד ממנה, שמתי עליה. מפחידה? כן? מה זה חשוב? אני הפחדן, לא את מפחידה. למה אתה פוחד? איפה אני יודע מה אתה עשית? רגע, זה דבר מעניין. למה אתה פוחד? דברי. למה אתה פוחד? היא אומרת לי פתאום, את מנהלת אותי, תשב פה, תעמוד. אשתך מלמדת אותך, לא אני. שמתי לב, הנקודה ואת מבט מאוד שמצא חן בעיניי בספר זה המיקרו-קוסמוס שאתה יוצר באותו חדר במחלקה של חולי לב בבית החולים. כאילו יש עולם שהוא מחוץ ויש עולם פורח לגמרי שונה. יש איזו דינמיקה בין החולים, יש יחסי קרבה וריחוק, אנטגוניסטים. הם מתחלקים בחוויות, הם מתחלקים במחשבות, הם מתחלקים גם בבני משפחה, בחוויות שלהם, באמונה באלוהים, הם מוכרים אותו או מחזירים אותו, וזאת ראייה נהדרת. אני מעולם לא חשבתי כך כשהייתי סטאג'רית, ובאמת הייתי מאוד מאוד לחוצה לעשות ככה וככה ודמים וכגב ופה מישהו נכנס להספיקה וכו'. מעולם לא ראיתי את המיקרו-קוסמוס הזה, כי לרופא פשוט אין זמן לראות אותו, אבל אי אפשר מידך גם להאשים שהוא לא יכול לראות הכל. אז אתה חווית את המיקרו-קוסמוס, את המוכתר של החדר, את בוני ירושלים, את ולנטינו, את 80 פלוס, אתה חווית, היית בבית חולים או הושפסת פעם? ראית את זה מקרוב? מאין זה? תראו מה מעניין את האנשים. בחייך. תראו מה מעניין אותם, רכילות, אם חוויתי, לא חוויתי. תגידי, כשאני יושב פה ומסתכל על הקהל, את יודעת כמה סיפורים אני יכול להמציא לך? המקצוע שלי זה להמציא סיפורים. את יודעת כמה סיפורים אני אמציא לך פה על כל אחד שאני עוקב אחריו ורואה אותו פה? תאמיני לי, כמה יש פה, ככה הרומנים יהיו. אתה לא חייב לחוות בעצמך. אני הייתי מבקר את אבי בבית חולים ואת אמי בבית חולים כי לקח גססה הרבה. והייתי יושב שעות ומסתכל. עכשיו, נוצרת אחוות החולים כי הם במצוקה והם נשענים אחד על השני. הם מחפשים קביים אצל החולים האחרים והם סועדים אחד את השני. וגם הפן הזה יש בו משהו מאוד יפה ומקרב. אני פעם הייתי מאושפז, הנה נפלט לי. אתה רואה? אם את חושבת שיש בן אדם שהגיע לגילי עם מעללי ולא בא לנוח בבית חולים קצת, אז את טועה. בית חולים זה גם מקום למנוחה ולפרישה זמנית. אל תתעסקו איתי. היה לי חדר לבד, אלי אמיר. שם אותו חדר לבד. הייתה מצוקה, הביאו לידי טייקון כלכלי בשמיים. חלקנו חדר. הטייקון הזה מסתכל, זיהה אותי, התחיל לדבר איתי. מה זה דיבר איתי באינטימיות כזאת? כאילו שנולדנו בקרקוב יחד. אחרי זה באו הילדים שלו, כל אחד בעל בעמיו. ראו אבא שלהם מדבר איתי, כאילו שלמדתי איתו בבית ספר העממי בקרקוב, אז גם הם הצטרפו לחגיגה. אני אמרתי, וואללהי, אני עכשיו קניתי לחבר טייקון וגם את יורשיו. יצאנו בבית חולים, אחד נסע לחלב והשני לדמשק. בדרכיהם לא נפגשו יותר. אבל בבית חולים הייתה אחווה יוצאת מן הכלל. נגמר הסיפור, הוא עמד לעבור ניתוח מאוד קשה, ותאמינו לי, אני סעדתי אותו בליל הניתוח, כשנשארנו לבד אחרי חצות, וחיזקתי את האיש הזה, כשהוא היה גם קצת מבוגר ממני. ואחר כך,
אני לא טרחתי לשמור איתו על קשר, אני לא צריך שום דבר, ולא שהוא צריך ממני. אבל בהיררכיות האלה, הוא היה צריך לשמור איתי על קשר, לא אני. הוא גם אמר, יזמין אותי לפה, לא שחסר לי הזמנות, אני, אם מזמינה אותי המנקה של הבית לשתות את התה, אני שמח מאוד. כי אני אשמע ממנו סיפור נחמד. אני אשמע ממנו סיפור חיים, בטח מעניין, מה אני צריך את הדברים האלה. אבל הדברים האלה, בשעתו, בזמן האשפוז או בזמן המחלה, יש ההזדקקות הזאת, ואנשים מוכרחים לנצל אותה, גם אם הם לא רוצים. אז הם יוצרים יחד לשעתו, לא יחד שהוא יכול להתמיד אחרי זה. אולי נשאל טעם. תכף. אני רוצה לדבר על משהו מאוד חשוב, ואחר כך יש לנו עוד חצי שעה זמן לשאלות. מספיק? כן? אוקיי. אני רוצה להתעמק קצת ביצירות שלך, העוסקות בקשרים, בקשר בין הסיפור הלאומי לסיפור הפרטי שלך. גם במפריח היונים וגם בתרנגול כפרות, אתה מספר את סיפורה של בני הקהילה היהודית בבגדד בשנות ה-50, התמודדותם עם העלייה לארץ וההתערות בחברה הישראלית. גיבורי היצירות חיים בעולם שיש בו סתירות פנימיות ויחסים אמביוולנטיים. מצד אחד, מתהווה זיקה אל העולם המוסלמי, אל התרבות הערבית שאתה ודאי מכיר, אל הנוף, אל השפה, אל ההווה החברתי ואל הרווחה הכלכלית, ומאידך חווים הגיבורים תחושה של זרות, אי ביטחון, תלות בחסדי השליטים בעיראק, וחרדות מפני האיבה המחלחלת כלפי היהודי הזר והכופר. זה חלק אחד שמצאתי בספרים שלך. אבל חלק שני, זה כשאתה עולה לארץ, שוב אתה לא לגמרי מרוצה. יהודי עיראק עולים, ויש איזה מפגש מאוד מאכזב. יש קליטה המונית ומעברות ויישובי עולים, ואובדן של סטטוס חברתי-כלכלי, התנקרות, זרות והתנשאות של ישראל, הקולטת עלייה כלפי השונה והאחר, ניתוק מהשורשים וגעגועים למולדת המוצא עיראק. השאלה, דרך הגיבורים שלך, אני חשה בפערים האלה, אני חשה באכזבה הזו לעתים ובגעגועים אתה חצוי. אז הגיבור שלך, האם באת בספרים האלה, במפריח היהודים, תרנגול כפרות וגם באהבת שאול, האם אתה מבטא נוסטלגיה, האם אתה מבטא ביקורת, ניתוק או אולי ניכור ממה שאתה חשת בעצמך? אנחנו דור של עקורים. זה כל הסיפור. אומרת, לעקר מעיראק או מפולין או מאתיופיה או מניו יורק, בכל מקום שהוא. אתה נעקר מסביבת חיותך, ממקום חיותך, מהמקום שאתה רגיל אליו. השפה, הצליל, מזג האוויר, ריח המים שלו, אנשים, הצורה שלהם. אתה נעקר במקום אחד באופן שרירותי. יום בהיר אחד, זה קרה שלמעשה עיראק גירשה אותנו ממנה. אנחנו הקהילה היהודית העתיקה בעולם, שלפי המסורת היינו שם לפחות 2,750 שנה. אנחנו שהיינו שם 1,000 שנה לפני האסלאם, אפילו יותר. אנחנו שהיינו שם לפני הערבים. אנחנו שיצרנו יצירות מפוארות של העם היהודי ולעולם בשעתו. כולל בתקופה המודרנית. אתם יודעים שהתזמורת הפילהרמונית, so called, העיראקית, כל כולה הייתה בנויה על נגנים יהודים. הזמרת הלאומית הייתה יהודיה, כמו שהיה בגרמניה ובארצות מזרח אירופה אחרות. הרומן הראשון המודרני, הערבים מומחים לשירה, הם לא מומחים לרומנים, זו תופעה מודרנית, רק שנות ה-30 ו-40 פרצו לעולם הערבי, תופיק אל-חכים ונג'יב מחפוז וטאה חסן ואחרים. אבל הרומן הראשון נכתב על ידי יהודי. קובץ הסיפורים הראשון, הסיפור הקצר, שגם הוא לא מומחיות של הערבים, נכתב על ידי יהודי. אני כבר לא מדבר על שר האוצר הראשון שבנה את הכלכלה העיראקית ועשה את כל הסכמי הנפט הנפלאים למען עיראק, היה יהודי. וכך הלאה וכך הלאה. היום בערך
נאלצנו לברוח כפליטים, נאלצנו לוותר על תעודות הזהות שלנו, להישאר אזרחים ללא ניירות חודשים לפני שעלינו למטוס, ואחרי זה החרימו את הרכוש ובאנו הנה כפליטים עם הבגדים בלבד. זה מה שנשאר מחיים של 2750 שנה. זאת חוויה נוראה. לראות את התמוטטות דמות האב, דמות האבות. אחד המורים שלי התאבד במעברה, לא היה יכול להסתגל למצב שהיה. הגברים הסתובבו כמו צללים. מי שהציל אותנו זה היו האמהות. האמהות תמיד הרבה יותר חזקות, תמיד בעלות תושייה גדולה יותר. והן צריכות לגדל את הילדים ולקיים משפחה. הגברים הסתובבו כמו קוקו ברחובות. ברחובות, בשבילי החול, שם. אלה חוויות שנער לא יכול להרים. אז אני מודה שהכתיבה שלי, חלק ניכר ממנה, לפחות הדחף האמיתי הראשון שלה היה הנצחתה של דמות האב והנצחתה של דמות האם. מפני שאיך אני יכול כאילו לפצות על קורבנם? אני יכול לספר את הסיפור שלהם, ואני יכול לעשות כל מאמץ כדי להוכיח להם שהצלחתי בחיים, והעלייה שלהם לא הייתה לשווא. את הקורבן שלהם לא היה לשווא. אני שמח לומר, כשתבוא שעתי, שקיימתי את שני הדברים האלה. גם הצלחתי אותם, וגם הצלחתי בחיי. מותר בגילי להגיד את זה. ורציתי בעיקר שאבי יראה, ומי תראה, והדוד שלי יראה, שזה לא היה לשווא, כל הסיפור הזה. עכשיו, היינו בחברה מוסלמים של מיעוט בתקופה איומה, שנות ה-40, פריצת הלאומיות הערבית שם, פריחת התנועה הציונית כאן, המשבר בין שתי התנועות האלה, הניצחון של ישראל שבמלחמת 48, כל שבת היו תהלוכות של ארונות חיילים עיראקים, עיראק נלחמה, הייתה מדינה ראשונה שנלחמה בישראל, והמדינה היחידה שלא חתמה הייתה להסכם שביתת הנשק. וכל שבת הייתה תהלוכה של ארונות חיילים שחזרו מישראל מיועדת לקבורה, וההפגנות היו הפגנות נגד היהודים. כמו שעכשיו יש הפגנות ביפו ובמקומות אחרים, נזכרתי בהם בחלחלה, נזכרתי בימים ההם. בתוך קיום פיזי, לא מובטח, לחלוטין לא, היה פוגרום ב-1941, ללא כל סיבה. אז בוודאי שסיטואציה כזאת היא מהפכת את האדם, מערערת את ביטחונו. עכשיו באנו לארץ, פגשנו את אחינו הווזבוזים שיהיו בריאים. למה אני אוהב אותם? רוב האבות שלי היו ווזבוזיות. למה אני לא אוהב אותם? זה לא שייך. אבל הם היו אנשים שונים, הם היו אנשים אחרים, בכל מובן שהוא מאיתנו. ואנחנו היינו אנשים זרים להם, ואנחנו בעיניהם היינו יהודים ערבים. ולהיות ערבי באותה תקופה זה היה הדבר הכי נמוך שאפשר, כי הערבים הפסידו את המלחמה, והתרבות שלהם נוצחה במלחמה. וככה הם הסתכלו עלינו, וממקום אפס כזה, בתוך הלם נורא, שאנחנו קיבלנו את כל הסטריאוטיפים שעשו לנו, ולא התקוממנו מרוב הלם, כי אי אפשר להסביר איך אנחנו לא אמרנו להם שהם בורים בעמי ארצות, שאנחנו באנו מערים מודרניות כמו עיראק, כמו דמשק, אנחנו אבי אבות התרבות, אבותינו כתבו את התלמוד הבבלי, לא אבותיהם, לא חצרות חרדיות בהונגריה ובמקומות אחרים. לא היה לנו ביטחון אפילו לפתוח את הפה. אז הלם כפול. אז ההלם הזה התבטא, יכולתי להיות או פושע, כי זה דברים קשים. מאוד קשים. הם ריאקציות מאוד מאוד גדולות. או לעשות מזה הון אומנותי. לעשות מכל זהב. אז אני חושב, אז אני החלטתי שאני עושה הון אומנותי, דהיינו, לשבת לכתוב את זה באופן מזוכח. תרניגול כפרות לקח לי 15 שנה לכתוב.
15 שנה, שווה כל שנה. מדוע? מפני שרציתי להגיע להכיר את האחר. בהתחלה זה היה סיפור אישי לגמרי על כאילו מה עשו לנו במשמר העמק. בסוף, בשלב מסוים התחלתי לשאול את עצמי, רגע, רגע, רק עשו לנו? ודברים טובים לא היו? וחברי הקיבוץ לא היו כאלה וכאלה? ומה הם עשו בחיים שלהם? וניצולי השואה אלה רובם, מה עברו עליהם? ולמען הקריבו את חייהם להקים פה מדינה, ולאט לאט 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 התחלתי לראות אותם, עד כדי כך, שלוב אליאב עליו השלום, שהקדשתי לו את הספר, הוא קם בנאום ציבורי ואמר, שהצבתי יד לאבות המייסדים. אמרתי לו אחר כך, לא, מה קרה לך? אני הצבתי יד לאבות המייסדים, כתבתי סיפור על חברת נוער עולה, מעיראק ומפולין. אמר לי, אלי, אבל כתבת על אבות, על החלוצים של משמר העמק, באהבה והערכה בלתי רגילה. בזה הצבת להם יד. אחר כך שמעון פרס אותו דבר אמר בכלס. אחר כך אנשי הקיבוצים התחילו להגיד, הוא כותב עלינו באהבה ובהערכה. אבל עד שלא הגעתי לשלב הזה לראות את דמות האחר, כמו במה שנשאר. במה שנשאר היה צריך, המלאכה הכי קשה הייתה, לראות את דמות האחר, גם את הפסיפס בבית החולים הזה, גם את הרופאים, גם לראות מי זאת אביגיל, ומי זאת ניצה, ומה קורה איתם, בסיגל הזאת, וכל מי שנכנס לתוכו. וברגע הזה, אז אפשר היה לכתוב סיפור, או לעשות סיפור, שקורא יקבל אותו כדבר אמיתי, הוא יזדהה איתו. על כל פנים לא יזרוק אותו לפח. כי המבחן בקריאה הוא מבחן הכי אכזרי. אתה קונה ספר ומקבל מתנה ספר. קורא 10 עמודים, לא מעניין אותך, זורק אותו. אתה לא תחכה שהפרי יקרה בעמוד 30 או 40. חבל על הזמן. מההתחלה אתה רוצה, והטלוויזיה מלמדת אותנו לריגוש מיידי, לסיפוק מיידי. אז גם הספרות המסכנה צריכה מיד להכניס אותך לדרמה בעמוד הראשון, דם במם במם, כדי שתמשיך לקרוא. זה הסיפור. לפני שאנחנו עוברים לשאלות, עוד מילה אחת שאותי מסקרנת, אני באמת מתעניינת. אנשים שבספרים שלך, קודם כל, נתחיל דווקא בגברים, בצד הערגה של הגיבורים הגברים, אל מוסד שוקתם, הזמרות והרקדניות, מייצגות אנשים, חיים חדשים. הם כאילו מרד במסורת, בדור של אמך, כדוגמת אמירה, ביתו של מפריח היונים, היא נערה משוחררת, עצמאית, הנמשכת אל הזר, אל הצעיר הערבי, ישמעיל. גיבור הרומן, מה שנשאר, דניאל, דרורי, שאני רואה בו בעצם את עצמך, כמובן שתכחיש, יליד עיראק בצעירותך, נמשך אל אביגיל, רופאת השיניים האשכנזייה, הפרועה והמטורללת. ביום טוב לילד. אתה כתבת. לא, אני אפתח... כתבת. מה זה חשוב מה שכתבתי? אם זה לא חשוב, אז לא חשוב. אני חושבת שיש... זה בשעת זעם, דניאל אומר עליה את זה. כעס אלה. הוא אהב אותה אהבה ענקית, אל תגידי שהיא מטורללת. הוא אהב מטורללות. אה? בקיצור, מה היחס שלך אל אנשים של היום? כיצד אתה רואה את ההתקדמות המטאורית שלהם בכל תחומי החיים, את הנטיות הפמיניסטיות, לעומת הנשים המוכרות לך בבית אמך? האם אנשים איבדו משהו בדרך אל הקדמה, את הרגישות, את החום? אני חסיד מושבע של נשים. א', אני אוהב נשים. ב', אני מעריך את היכולת האינטלקטואלית, היצירתית, הכוח שלהם. הם המין החזק, לא אנחנו, במחילה מכבודם של כל הגברים. אני שמח במהפכה שקורית היום בעולם. אני חושב שהגאולה של העולם הערבי תהיה כאשר האישה הערבייה תקבל חופש ושחרור ומעמד שווה לזה של הגבר הערבי. כמו שקיים בחברה המערבית. לא תהיה גאולה לעולם המוסלמי ולעולם הערבי אם האישה הערבייה והמוסלמייה
לא תקבל שוויון זכויות מלא כמו בחברה שלנו. זה יחסי לנשים, אז תהיה רגועה. איך את יחסי? כולי רגועה, ועכשיו אנחנו פותחים את הדיון, ו... בבקשה. אורן תמרי, אורן תמרי ועינב זוסמן. אוקיי. כן, כן. טוב, שלום. קודם כל מאוד נהניתי מההרצאה. והשאלה, אתה מדבר על... מרפואה. אתה מדבר על הצורך להקשיב לקול הפנימי או משהו כזה ולעשות בחיים מה שאתה רוצה באמת ולא להיגרר אחרי כל המחויבויות והצרכים הכלכליים וכולי. האם יכול להיות שרק מתי מעט, למשל כמוך, שבאמת מוכשרים במה שהם גם רוצים לעשות, כלומר, באמת רוצים לעשות, רק הם יצליחו, ואולי הרוב צריכים להסתפק ולהתפשר בדברים שהם לא באמת רוצים לעשות. אני חושב שרוב האנשים יכולים לחולל שינוי בחיים שלהם. אני חושב שאחד הכישלונות של ההורות, של ההורים, שהם מחנכים את הילדים שלהם בעצם בדרך המסורתית הפתוחה שלהם, ונוטעים בילד מההתחלה, כמו של דניאל, זה גם כתוב בספר, ישנו, את החיים המסורתיים שהם חיו, שלא בהכרח הם היו חיים טובים, לגמרי לא. חיי ההורים של דניאל לא היו טובים. אבל היא מכניסה לו לברידים שגירושים למשל, זה אסון, לא מתגרשים. וזה הורס אותו. וזה מעיק עליו. כשהוא מגיע להחלטה בסוף הספר, להתגרש מניצה, זה ההחלטה הכי כבדה שהוא מקבל. תקראו את הספר, לא להתרגל. תקראו את הספר, תאמינו לי. מתח יהיה לכם עד כאן, וגם הנאה עד כאן. אני לא מזכיר פה שום דבר. אבל מה שהאימא שלו, איזה עול שהיא שמה על כתפיו, וכל ההורים היום, אין כמעט הורים שהם חופשים להעניק לילדים מההתחלה שיש חופש ברירה, יש חופש בחירה, ולחנך אותם להיות עצמאים. אנחנו כל הזמן מתים לכבן אותם, וזה לא טוב. אבל אנשים, דקה, מה את רוצה עכשיו? אנשים יכולים, אם אתה מחנך אותם והופך את זה גם ללגיטימי, כן? אז אנשים רבים יותר יכולים לקבל החלטות נכונות ובחירות נכונות כלפי חייהם, ואם הם טעו בדרך, ישנו עזימות, ישנו כיוון. בן אחותי, gifted boy, what gifted boy? מה זה gifted? מוזיקאי מחונן. דוקטור לכלכלה מטעם אוניברסיטת הרווארד, עוד לפני שסיים את BA, שמו עליו עין, נתנו לו מלגה על דוקטורט, סיים את הדוקטורט בהרווארד, הציעו לו משרה בהרווארד, בהרווארד. חזר לארץ, עבד קצת במחקר, יום אחד הוא אומר לי, דוד אלי, החלטתי ללמוד רפואה. אמרתי לו, בראבו אסף. בראבו אסף, עכשיו הוא שנה שנייה רפואה, מגדל ילד קטן וחי בצמצום, ואני מעריץ אותו. הוא הבין, למרות כל הכישרון האדיר שלו בכלכלה, שנטיית ליבו הרפואה, ואמרתי, איך הוא יכול גם לעבוד משרה שלמה וגם לגדל ילד כי אשתו זרה וצריך לעזור לה? אשתו אמריקאית, צריך לעזור לה, כי היא עולה חדשה. ולא היה לו אבא שהוריש לו מי יודע מה. אבל הוא התחיל ללמוד רפואה, שנה שנייה. הראשונה סיים אותה כמובן בהצלחה, זה בכלל, אמרתי gifted boy, gifted boy. אז הוא ישנה את המסלול. אתה מבין? אז הוא יהיה רופא 7 שנים יותר מאוחר. שום דבר לא יקרה, הוא יהיה יותר מאושר. אז אני עינב, מהחוג למדעי הרפואה. עינב.
קודם כל תודה רבה, הייתה הרצאה מרתקת. רציתי להגיב למשהו שאמרת מוקדם יותר, לגבי זה שאתה צריך לתפוס את הקוראים בעשרה עמודים הראשונים, אם לא הם יזרקו את הספר. עכשיו, לצערי זה נכון, אבל כל הגדולה של ספר, בהשוואה לטלוויזיה, זה ספר הוא משהו שאתה נכנס אליו, זה לא משהו שצריך ללכוד אותך, ודווקא זה שהסי מגיע יותר בהמשך, שאתה יותר מכיר את העלילה, את הדמויות, זה כל הגדולה של ספר, וזה נורא עצוב. אני מסכים איתך 100%, אין מה לדבר. אני רק אומר שהעמודים הראשונים של כל ספר צריכים לרפד לנו את הדרך כדי להיכנס אל תוך הסיפור. אם תתחילי לקרוא את מה שנשאר, אז את תראי שכבר בעמוד השלישי תרצי להמשיך, אני מנחש ככה. כי אתה צריך לרפד את הדרך לקורא, כמובן. לא להכביד, לא להעמיס עליו. לא להציף אותו בדברים שהוא לא יכול עוד להכיל, כי הוא עוד לא בתוך הסיפור עצמו. בלי לגרוע מאמנות הסיפור עצמה, ובלי לגרוע מהצרכים של הרומן שאתה צריך למלא, אבל צריכה להיות, זה כמו בהרצאה, אמרתי במה אני אפתח, כדי לרתק אתכם, אתם סטודנטים זרים לי, לא מכירים אותי, יש פה כמה שיודעים מי אני ומה, איך אני פותח ככה שאתם תאזינו לי? אז פתחתי, במשך פתחתי, אמרתי, מה ירתק אותם? רוב הקהל פה אנשים צעירים, ירתק אותם סיפור אהבה. אז הם צריכים לשמוע תכף, שהסיפור הזה לא על חולי, הוא על אהבה. וקראתי לכם קטע אפילו, על המפגש. וזה יסקרן אתכם, כי גם אתם עוברים חוויות כאלה. אז עכשיו זה לא חטא, זה החוכמה למכור את הסיפור ואת מה שאתה רוצה להגיד אחר כך ולהעמיק בו אחר כך. והלא זאת היא המטרה. שלום לאלי. שתי שאלות ברשותך. השאלה הראשונה, אתה נושא בתואר יהודי, ישראלי, ערבי, עיראקי. מה מתוך... לא, באמת. מה מתוך זה נשאר אצל הילדים שלך, אצל הנכדים שלך? למה? טוב לך עם זה? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, בספרים שלך, הגיבורים, לפחות בשני ספרים, מבטרים מאוד בקלות על אלוהים בחיים שלהם, בלי לבטים, בלי כלום. כלומר, למשל, זה מאוד בועלת אצל נורי, שכל דילמה שם תופסת כמה עמודים, אבל לאכול בארוחת הערב בקיבוץ זה ככה. אז רציתי לדעת למה הלבטים האלה כמעט ולא מופיעים אצלך. תודה רבה לך. אני תמיד לומד מהשאלות, וכל פעם אני מופתע מחדש מהשאלות שאני נשאל. תרנגול כפרות חי לו כבר כמעט 25 שנים, הוא נמכר ב-200,000 עותקים, וזכה לכמות אדירה של קוראים. ובכל מפגש שואלים אותי משהו מקורי שלא חשבתי עליו. אני חושב שבתרנגול כפרות יש את ההתלבטות הזאת של מות האלוהים. כאילו מת אלוהים מיד, כי אחד הנערים עלה למגדל ואמר אלוהים מת, אין אלוהים. אבל הלבטים האלה והפחד הזה מלווה את נורי כל הזמן. מבחינה טכנית, כשהוא נמצא בקיבוץ, הוא שוכח את קיום האלוהים. כשהוא בא למעברה, אפילו מביא את התרנגול לערוף הראש, הוא עדיין הקיבוצניק שמביא את החבילה. ברגע שההורים שלו דוחים את התרנגול הזה, כשהם רעבים ללחם, חוזרות המצוקות על האלוהים עוד פעם. לאורך כל מפריח היונים, יש את ההתמודדות עם השאלה הזאת של אלוהים ואנחנו היהודים.
מיטיב לבטא אותה בצורה יוצאת מן הכלל, שניים מיטיבים לבטא אותה, זה החכם בשי במונולוג שלו, 10 עמודים, ובעל חנות הטבק שעושה את הסיגריות, חיאווי הזקן. כל הזמן יש את הדו-שיח הזה המתמשך עם האלוהים, אגב גם עם האמא, האמא דתייה והאבא חילוני. גם זה קיים שם. זאת אומרת, הוויתור על אלוהים לא היה ויתור כל כך פשוט ולא קל, ואני גם לא יודע אם ויתרנו עליו. כי האדם זקוק לאיזשהו כוח עליון אפילו לקלל אותו, לפנות אליו, לשאול אותו שאלות, כי יש איזשהו שלב שהאנשים כבר לא מסוגלים לענות לך. אז אני אומר לו, אללה, אולי תעזור לי, אולי תענה לי, למה עשית את הדברים האלה ככה וככה? כן? אז יש איזשהו דו-שיח עם כוח עליון שהוא קיים. אגב, גם אצל אדם חילוני. גם אדם חילוני מאוד, בשעת מחלה, יש בספר קטע על זה, למי הוא לא יפנה כדי שיחזיר לו את בריאותו. עכשיו, מה נשאר אצל ילדיי? שאלה ממש, כמו שהחבר'ה אומרים, התקלת אותי. אני חושב שיש להם מכל דבר שהיה בי קצת. קצת. מעט ערכי יהדות, אני חושב שהצלחתי להנחיל להם. משהו מההוויה שלי כיהודי עיראקי יש. אני אתן לך אפילו דוגמה. הלל בני, אותו שסיפרתי עליו, על הכלכלן, אחרי שהוא חזר מהטיול הארוך שלו בדרום אמריקה, 8 חודשים אולי בארץ, ונסעתי נרגש לקבל אותו בשדה התעופה, המשפט הראשון שהוא אמר לי, אבא, אני צריך לבקש ממך סליחה, אחרי החיבוקים והנשיקות. ושאלתי אותו, על מה, הלל? אז הוא אמר לי, על זה שלא קראתי אותך עד עכשיו. לקחתי איתי בתרמיל את מפריח היונים. קראתי אותו בדרום אמריקה. ופתאום אני יודע מי אתה. הנה עכשיו אני נחנק מרוב התרגשות. ואני פתאום יודע מי זה סבא שלי. ומאין אנחנו. זאת אומרת, הבן שלי היה צריך לנסוע לדרום אמריקה כדי לאחוז בידי כאביו. כי אחרי שהוא קרא את הספר, הוא מחזיק לי טוב טוב את היד. וגם את היד של סבא שלו, כן, שהוא מחזיק באותה מידה. הדברים האלה לא הולכים לאיבוד. כן? אני לא יודע אם משהו מהעיראקיות נשאר שם, אבל למשל, במוזיקה מזרחית, אני חסיד, מושבע, מטורף, אלם קולתום, עבדל והאב, פרייד אל אטרש, המוזיקה של שנות ה-40, ה-50, גם ה-60 שהייתה במצרים, שהייתה תקופת פריחה אדירה שלא תתואר בכישרונות שלה. ואני מרצה אלם קולתום, ועשו עליי פעם סרט בטלוויזיה ודיברתי לא מעט על זה. מהמוזיקה הזאת לא הצלחתי להנחיל להם עדיין, עדיין, עדיין. אני חושב שלהילל כן, גם להראל. הראל ניגן גיטרה, מנדולינה הוא ניגן, ויום אחד הוא שמע באוטו כמובן, צריך לאסור אותם, אחרת הם לא מאזינים. באוטו כשאני נוהג, כשהם נוהגים הם מחליטים איזה מוזיקה. אז היה קטע נגינת סולו של פריד אל אטרש. פריד היה אולי גדול מנגני העוד במזרח התיכון, על כל פנים אחד הגדולים. ופתאום ראיתי את הבן שלי קשוב ודרוך ומזהה את הסולמות ומזהה מה הנגן המופלא הזה עושה תוך כדי הנגינה שלו. עכשיו, זה מה שנקרא הושטת האצבע לתרבות. יש לו רגע שבו תרבות האחר הופכת להיות מוכרת. אז בהתחלה זה כמו שהיינו ילדים, החזקנו את האצבע של הבחורה וחשבנו שזהו.
אחר כך מחזיקים יד, אחר כך מתקרבים יותר. אז אני חושב שמשהו נשאר, אבל אז זה לא רק אליי. אני חושב שזאת ארץ של מהגרים. כל הארץ הזאת היא ארץ של מהגרים בצאצאיהם. אני חושב שמשהו מהדורות הקודמים, מדמויות האב, מהסיפורים נשאר. תראה כמה מבוקשת הספרות הזאת. או תראה כמה מבוקשת הספרות של הדור הראשון והשני של ניצולי השואה. ותראה כמה מסעות בעקבות האבות והאמהות שנוסעים לפולין. מה זה כל המסעות האלה? שאנשים מבוגרים נוסעים לאוקראינה, ושינייבה נסע שמעון פרס בעקבות העיירה שלו. הדברים האלה משאירים משקע. אנחנו, היהודים פה, אין להם מספיק שורשים. מפריח היונים היה ערב בירושלים כשהוא יצא לאור, ששמעון פרס הופיע באותו ערב לדבר על הספר, הוא אהב כל כך לספר, כתב עליו מאמר וכל מיני. ואז בסוף ההרצאה, כשהגיע תורי להודות, אז אני ככה בשובבות שלי, אמרתי לקהל השומעים, נכון שאתם מרגישים שגבהה קומתי, נכון שאני הרבה יותר גבוה? איפה גבוה? 1.73 מטר. נכון שאני יותר גבוה? אמרתי, אתם יודעים למה? כי אני יושב על הכתפיים של אבא שלי, שיושב על הכתפיים של סבא שלי, 70 דורות. ואת כל 70 הדורות האלה אני מרגיש שהבאתי אותם במפריח היונים לכאן איתי. אז גבהה קומתי. זאת אומרת, יש לנו צורך כמהגרים לשייכות הזאת. לכן הוותק יש לו משקל. תמיד זה שיגיד לך, אני 7 דורות בירושלים, מי יכול לדבר איתו? אני דור ראשון בירושלים, לא יכול לדבר עם האנשים האלה. 7 דורות הוא פה. יש לו שורש הרבה יותר עמוק. נשאר משהו מכל זה. יש לבישהו משהו? לשאול? סיימנו. תודה לאלי אמיר.